פעם היה תוכנית בטלוויזיה, סיפרו לי, יצאת צדיק, אני לא יודע אם עד היום זה קיים. אז היו שולחים אנשים לראות עם מצלמות, איזה פדיחות, איזה פדיחות. אמרו לי, הרב, אתה לא מאמין, דברים עשויים, אנשים יוצאים לפעמים צדיק, ולפעמים מה זה לא, לא צדיק, רשע מרושע. רק נתקו חוט במכונת כביסה, בואו נראה מה הוא יגיד. ליברת, הטיימר הלך, הכרטיס הלך, המנוע הלך, רק את עוד מעט, תלכי גם. רק זה נשאר. תראי, אני יכול לעשות לך מחיר, בבקשה, את מבוגרת, עליי, אני אחליף את הכל, שלא יעלה ערך הקר, אני אתחשב. חוט מנותק. סיפרתי לכם פעם, רבותיי, חבר שלי סיפר לי, דבר איתך, זה היה לפני 30 שנה, היה לו מכונית סיטרואן, צרפתית. הוא נסע לצפון עם החבר שלו, באמצע דרך הם נתקעים, האוטו נוסע רק על הילוך ראשון, או גיר אוטומט, רק הילוך ראשון. נכנסים למוסך, תקועים בטבריה, באיזה חור שם בצפון, נכנסים למוסך, הוא אומר להם, חבר'ה, הלך פה גיר, זה פה 3,000-4,000 שקל. מה נעשה? וזה, חבר'ה, אתם לא רוצים, תיסעו. חבר שלו אומר לו, מה אתה טמבל? בוא נלך אותך, ונראה אולי מישהו אחר, יגיד, צריך זול, אולי. הלכו לשני, הלכו לשלישי, הגיעו לאחד, הוא בודק. מי אמר לכם שהלך גיר? לא הלך כלום. אמר להם, אתם לא מבינים, בסיטרואן הגיר עובד חשמלי, הלך פה פיוז, שנייה, טק, סע. אומר לו, כמה עולה? הוא אומר לו, פיוז, כלום, סע. 4,000 וחינם. מצא את ההבדלים. הוא היה הולך, חוזר, הוא מחליף לו פיוז. אח שלי, קראתי את הידיים על האוטו שלך. קראתי את הידיים. אתה יודע, כשהוצאתי את הפיוז, יצא לי הנשמה. רוצים לחיות משקר. פח, אתה לוקחת את הכל. אז מה לא משקר? מה חשבת? שבגלל שתשקר תרוויח? שטויות. לא רק שלא תרוויח, בזה וקילה ממונו של זה.